שבועות כבר לא ידוע, יש בלבול או יש אירוע, מתהפכים מצד לצד ומגלים שחוגגים לסתיו שלי אוהב גלידות וסושי, בלימודים מקצוענים מבר אילן כבר התקשרו, מתי תגיע? היא לא תצא, לא מתוקדקת כבר מיינקראפט, לא מפשפשת אף בניין, וגם פוצרוסקאפ כמובן, מציירת כל כך מוכשרת, הוואטסאפים לא מפספסת, שופינג זה הסטייל שלה מאז שסיימה, תמיד אני בלונה פארק, אם תרצה רק עוד תגיע, פוטנציאל עד הרקיע, אוהבים ומאחלים לך רק טוב מכל הלב, שרק תמשיכי לאהוב.